ולכן אנחנו באנו לכאן היום, לא רק כדי להתגונן, אלא גם כדי להזכיר את סדר היום שהעם רוצה. העם לא רצה חיפוש אחרי אויבים פנימיים, העם לא רצה רדיפת נשים, העם לא רצה חיסול של בית המשפט העליון, העם לא רצה חיסול של חופש הביטוי, העם רצה צדק חברתי, העם רצה פתרונות דיור, העם רצה פתרונות חינוך, העם רצה בריאות. והמאבק הזה לא הולך להיעלם, כי הם לא פתרו שום בעיה. במקום לפתור בעיות, מחפשים אויבים פנימיים. במקום להתמודד עם עניינים, מנסים להסיט את סדר העם למקום אחר. ולכן אנחנו לא רק מתגוננים, אנחנו ניזום, אנחנו נתקוף ואנחנו נדרוש. אנחנו לא נוותר על החלום של מקום שטוב לחיות בו. אנחנו לא נוותר על דמוקרטיה. אנחנו לא נוותר על צדק חברתי. ערב טוב. אנחנו נלך להעביר מסר לאדון ראש הממשלה בנימין נתניהו. אני אומר מילה ואתם תענו: הרסת את התקשורת, הרסת את הוועדה למינוי שופטים, הרסת את שלטון החוק, הרסת את בג"ץ, הרסת את הפרקליטות, הרסת את ערוץ 10, הרסת את רשות השידור, הרסת. למרות שכמו שאמר דוב, כמעט הרסת. אנחנו עוד ננצח אותך. מי שהפגין בשבועות האחרונים, לשמחת כולנו, הם גם הסטודנטים, ובפרט הסטודנטים למשפטים, שלא הסכימו לשבת בכיתה וללמוד משפטים בזמן שהחברים שלהם בכנסת עושים את מה שעושים. אני רוצה להזמין את רפאל יוחא, שהוא מיוזמי מאבק הסטודנטים למשפטים. בבקשה רפאל. נגד גל החקיקה האנטי-דמוקרטית. דמוקרטיה! הייתה לחמה סטודנטיאלית כהונה על ידי אלה איתנו, הלומדים בפקולטה למשפטים. רגישות לשינויים בחוק והיכרותנו במערכת המשפט הישראלית היא זו שהניעה אותנו לפעול. היום התכנסנו כאן יחד איתכם כדי למחות נגד גלי החקיקה האחרונים ולצרף את כולנו לקולות שלכם ושלכם. בדיוק מהמקום הזה בו אנו נשואים עכשיו, התחילה המחאה האחרונה בקיץ. אותו קיץ מופלא, בו הקשיבו אזרחי ואזרחיות ישראל לשנות את מצב הדברים הציבורי ולשים על השולחן שאלה פשוטה: כיצד ראוי לחיות כאן? בתשובה של הכנסת מהפגרה לא הקשיבו לשולחנה הצעות חוק חברתיות, אלא הצעות שנועדו להקים ביטוי בחברה האזרחית ובתקשורת. כיום, שורה של חוקים מעלים על הסתירותה של הנשים לחופשת, על הסתירותה של המיעוט להתקרות מעל הבמה הציבורית ועל הסתירותה והאדומים של חופש הביטוי. איננו מתכוננים על כך שהם מנוגדים לדעת המיעוט. החוקים הללו מסוכנים הרבה יותר. הם נועדו לשלול מהמיעוט את האפשרות שלו לקדם את מטרותיו. הם נועדו לייצר מרחב ציבורי מונוטוני. המחאה הזאת אינה מתקשרת. אנחנו לא מבקשים לכונן סדר אידיאולוגי בשוק חדש,
ולא נראות מהחיים שדאג עם כוח להסביר את עמדתנו. נושא חזרה אל הדברים עצמם, אל הבסיס, נושא ההכנה של דמוקרטיה היא עניין מהותי, שהפרעת הרוב אינה היתרון המוחלט של הדמוקרטיה, שבחירה אוטומטית כלות כנושא אחד, בריינות. שיכולה לבקר ולפקח על פעילות עמותות וארגונים לאור עקרונות כלליים ואובייקטיביים ולא לאור מגמות מתחלפות בשלטון. שופטים אינם גוף נבחר, הם אמורים להיות מסוגלים לקבל החלטות פחות פופולריות כאשר הדבר נדרש מבלי לחשוש מעיבוד תפקידם. תפקידו של בית המשפט הוא בין היתר להגן על זכויות האדם של פרטים ושל המיעוט מפני החלטות פוגעניות של הרוב. חשוב להבחין בין הדרישה הלגיטימית והחשובה לייצוג הולם של קבוצות שונות באוכלוסייה, דבר שיש להבטיח בהליך הבחירה של השופטים, לבין מעורבות פוליטית מפלגתית צרה בהליכי המינוי. למרות זאת, גל החקיקה הנוכחי כולל הצעות חוק שנועדו להפוך את הליך בחירת השופטים לבית המשפט העליון להליך בעל מעורבות פוליטית גבוהה על ידי שינוי הרכב הוועדה למינוי שופטים וההצעה להעמיד שופטים בפני שימוע. לא רק שהרוב מעוניין ליטול לעצמו תפקיד שיפוטי על מנת להבחין בין עמותות ראויות לבין כאלה שאינן ראויות, הוא גם מעוניין להפוך בית משפט לגוף אובייקטיבי פחות המאוים על ידי הרוב. החוקים הללו נועדו להפחיד אותנו, אבל אנחנו לא נפחד. אנחנו כאן היום על מנת אנחנו כאן היום
הללו קוראים לכולנו לנקוט עמדה. לא מדובר בעוד חוק הנוסף אל ספר החוקים. חוק אינו מתמצא בהצעת החוק הכרוכה המוגשת אחר כבוד לאזרחי המדינה על ידי הרשות המחוקקת. הוא אמת המידה שלנו, הוא משקף את הערכים והנורמות של החברה שבה הוא נחקק כלפי פנים וכלפי חוץ. אנחנו מסרבים לראות בחוקים האלה פעילות לגיטימית של הרשות המחוקקת, בדיוק משום שהם אינם משקפים את עיקרון היסוד של השיטה שלנו, את האפשרות לפעול לקידום מטרותיך, גם אם את או אתה בגדר מיעוט. אנחנו מסרבים שקנה עמידה בפיקוח וביקורת על מוסדות אזרחיים יקנה מידה פוליטית מפלגתית שר. אנחנו מעוניינים בדמוקרטיה לכולם. אנו מבקשים להבטיח דמוקרטיה לכולם. דמוקרטיה לכולם משמעותה תחרות חופשית בשוק הדעות. דמוקרטיה לכולם משמעותה שמירה על הפרדת רשויות. דמוקרטיה לכולם משמעותה דמוקרטיה לכולם, דמוקרטיה מחויבת להבטחת זכותו של המיעוט לקדם את רצותיו לעצמאות רשויותיו ולשוויון לצד אפשרותו של הרוב לפעול לקידום מדיניותו. סטודנטים וסטודנטיות, אנחנו קוראים לכם להצטרף אלינו למאבק. צרפו אותנו בפייסבוק, את כולם. השם של הקבוצה שלנו זה דמוקרטיה לכולם. אנחנו הרוב בעם הזה, אנחנו הרוב גם פה בשדרה. בואו נראה את זה כולם עם הפתקים, אי אמון בממשלה למעלה, כולם. אי אמון! אי אמון! אי אמון! אי אמון! אי אמון! אי אמון! ביבי הביתה! ביבי הביתה! ביבי הביתה! ביבי הביתה! ביבי הביתה! אני מתכבד להזמין את עורכת הדין טליה ששון. בבקשה טליה. אני קוראת לכם להסתכל בעיניים של המאבק שבו אנחנו נתונים. בישראל נהגה עד לאחרונה הדמוקרטיה המהותית. זו הדמוקרטיה שלא רק שמקיימת את הדמוקרטיה הפורמלית של בחירות כל 4 שנים, אלא זו מדינה שמגינה על זכויות האדם הבסיסיות של אזרחיה ואינה מתירה לרוב לפגוע במיעוט בלי כל רסן. זו מדינה שניתן להשמיע בה כל מחאה וזעקה. מותר למחות נגד מדיניות הממשלה ולבקר אותה גם בחריפות, כאשר אנחנו מאמינים שהאזרחים המבקרים מבקשים את טובת המדינה ממש לא פחות מאשר מי שרוממות הנאמנות בגרונו. נגד ישראל קמו כוחות אופל. הם מבקשים להחליק את גרוננו בחוק החרם כדי שלא נשמיע את קולנו בביקורת קשה על ההתנחלויות בגדה המערבית. לקונן על הנכבה שלהם. הם מבקשים לשנות באופן מהותי את הרכב השופטים של בית המשפט העליון ולהכפיפם לפוליטיקאים. הם מבקשים למנוע מבג"ץ לפרוץ את ביקורתו על צה"ל וגורמי המדינה בפעילותם בשטחים על ידי מיטוט העותר הציבורי. מבקשים לסתום את הפה לעיתונות כדי למנוע את התחקיר העיתונאי שיספר לנו האזרחים על מעלליו של שר מושחת, או למסור דיווח על לוח נסיעותיו של ראש הממשלה לחו"ל בסדרת מלונה. הם מבקשים לחסל
לדיור בר השגה, לזכויות נשים ושוויון בין יהודים וערבים. תפקיד אותו זנחו הממשלות זה מכבר. ההתקפה הזאת היא התקפה מכוונת. כאשר מאות אלפי אזרחים יצאו כאן בקיץ האחרון ממש כאן בשדרות רוטשילד לדרוש צדק חברתי כדי לשפר ולו במעט את נסיבות חייהם הקשות, הם חברי הכנסת שלנו ישבו להם בשקט ותכננו את מיטוט הדמוקרטיה המהותית של ישראל שאחריה כבר יצאו להם המפגינים מן העיניים. שאחרי החקיקה הזאת יסתרף כאן שקט. רק מי שיחזיק בדעות הימין, בדעות פוליטיות, מדיניות וכלכליות, הוא יחשב נאמן למדינה, השאר הם בוגדים. ולמה הם עושים את זה עכשיו? כי הם יכולים, כי יש להם הרוב להשתלט על המדינה ולשנות את מהותה. זה לא שינוי שלטוני של מפלגות במדינה דמוקרטית המאפיין דמוקרטיות, זה שינוי משטרי. זה השינוי שמפניו כל בר דעת שלמד היסטוריה צריך לראות מפחד. זה השינוי. שינוי שאסור לתת לו יד ואסור לשתוק לו. אסור לנו בני העם היהודי שלמדנו כבר דבר שניים בחיים על שלילת זכויות ושלילת אזרחות וזכויות אדם בסיסיות. אסור לנו לשבת כאן בשקט. Thank you.
סכנה לישראל! חברים יקרים, מכאן הערב יוצא הרוב במדינת ישראל להגן על הדמוקרטיה! מתכוונים לנצח! תודה רבה שבאתם! תודה! לא נשתוק, אין סיכוי נשיא לחופש הביטוי!